שלום כולם, כאן בועז פייל, אני אסטרולוג התפתחותי. בואו נעשה קצת שיחה לאוגוסט, מה אתם אומרים? כי בדרך כלל אני נותן לכם ככה את התחזית החודשית שלי, ואני מנפח את השכל ואני כותב לכם המון. ודווקא החודש, חודש מאוד חשוב. אפשר לומר שעל חודש אוגוסט הזה דיברו אסטרולוגים בכל העולם מתחילת השנה. גם אני, בשיחה שלי עם יאיר טריבלסקי, בווידאו שהכנו על 2017, דיברנו על סוף אוגוסט, והזכרתי את הליקוי שהולך להתרחש ב-21 באוגוסט, ליקוי השמש שהולך להתרחש ב-21 באוגוסט, ב-28 מעלות אריה. סוף 28 מעלות אריה, 28.53. ליקוי שיעבור מעל ארצות הברית ושיעבור גם על המרס הלידתי, המרס במפת הלידה של דונלד טראמפ ושל בנימין נתניהו ושל מדינת ישראל. והליקוי הזה הוא חלק מסדרה של ליקויים. הליקויים מגיעים בסדרות בעצם, שמתרחשות מדי 18 שנה אם אני לא טועה, וכמה ימים וכמה שעות כל פעם. והליקוי האחרון מהסדרה הזאת לפני היה ב-1999, ופעם אחת לפני זה ב-1981. דונלד טראמפ איבד גם את אחיו וגם את אביו פחות מחודש לפני ואחרי הליקוי, אחד ב-1981 ואחד ב-1999. ואסטרולוגים בעולם אמרו שהוא יכול להירצח, שיכול להיות משהו שיערער את שלטונו. אני אמרתי שאולי משהו שככה יגלו דברים שלא יוכלו להמשיך לתת לו, לא, שהוא לא יוכל להמשיך בנשיאותו, מה שנקרא. אבל אף אחד לא מדבר על העניין הזה שזה גם יושב על המאדים הלידתי של בנימין נתניהו וגם של מדינת ישראל. והליקוי הזה, שהוא ליקוי שמש מלא, יכול להיות מאוד עוצמתי, והוא לוקח פחות או יותר חודש לפה, חודש לשם. זה זמן של שינויים מאוד גדולים. החודש הזה הוא בכלל חודש של המון המון שינויים, זה חודש מאתגר, וזה חודש שדורש מאיתנו להתמסר. להתמסר, להבין שכרגע אי אפשר לבכות על מה שקורה, צריך לעשות הכי טוב עם מה שקורה, והלחץ הזה שאנחנו מרגישים, הוא לחץ ליצור את עצמנו, לברוא את עצמנו, לקחת חלק. אנחנו בעצם מבינים עכשיו שאנחנו לא יכולים לעמוד מהצד יותר. שבין אם נרצה או לא נרצה, זה בידיים שלנו. עכשיו, כמובן שבהתאם לאיפה שה-28 מעלות אריה האלה יושבים במפה שלכם, הלידתי, בבית כלשהו, מאחד מ-12 בתים, זה התחום שבו יכולים לקרות כרגע שינויים גדולים בחיים שלכם, עם הליקוי הזה. אז מה יש לנו? יש לנו חודש שמתחיל באורנוס בנסיגה, שדיברנו עליו מלא, אני לא הולך להמשיך לדבר עליו, אתם יכולים להסתכל על הווידאו הקודם שלי. יש לנו את המרובע הזה שמלווה אותנו עד אמצע החודש, של יופיטר במרובע לפלוטו, שמביא אותנו להוציא מתוך המרזבים והצינורות והקישקס שלנו, את כל השכלה, את כל החרה, להתמודד עם כל מה שאנחנו לא גאים בעצמנו, עם כל מה שאנחנו לא טובים, עם היצרים שלנו, עם הבהמיות שלנו, עם העצבים שלנו, עם כל השחור שלנו, ולהעלות אותו אל האור. להסתכל לו בעיניים, להלבין אותו, להתמודד איתו, ואם אנחנו לא בני אדם גבוהים ונאורים ושעושים עבודה, אנחנו יכולים להיות עכשיו באגו טריפ ובפאור טריפ ובאטרף. באטרף. מצד שני, אם אנחנו כן עושים עבודה, זה יכול להיות זמן שהוא מאוד קלנזינג, כי הוא מראה לנו כמה שחור יש בתוכנו, בהרבה מובנים. ובשביעי באוגוסט יש לנו ירח מלא, שהוא ליקוי ירח גם כן, ב-15 מעלות אריה, אמצע מזל אריה. ליקוי ירח מדבר על, על שינוי התוכן הפנימי שלנו, הרגש שלנו. עולם הסובייקטיבי שממנו אנחנו יוצאים אל העולם בכלל. נקודת היחוס הפנימית והאישית שלנו משתנה. יש איזשהו צורך להבין ולהתחבר אל הזהות שלנו. אל סיבה שתגרום לנו לרצות לקום כל בוקר
ולצאת עם חיוך אל העולם הזה, ולהבין שאנחנו עושים את מה שבאנו פה לעשות, וזה יכול להיות דבר קטן ופשוט, כמו לדאוג לילד שלנו. אריה מדבר גם על ילדים, כמובן. הירח מדבר על ילדים. וזה יכול להיות גם דברים מאוד גדולים. חז"ל תמיד אמרו שליקוי הריח טוב לישראל ורע לעמים, ושליקוי שמש רע לישראל וטוב לעמים. אני חושב, או ההפך. אבל הכוונה היא פה שבעצם למי שעושה כאן עבודה, למי שמחובר, למי שמתעסק עם הפנימיות שלו, עם המקום המיסטי, ליקוי הריח יכול להיות זמן של השלט אור שיבש. ליקוי הריח יכול להיות זמן של, איך אמרתי לזוג לקוחות מקסימים שהיו פה אתמול, החיים הם כמו בצל. אנחנו כל פעם מקלפים שכבה, בוכים קצת. אממה, בסוף אנחנו נגלה עוד שזה היה מתוק. כשנטעם את זה, בסוף אנחנו נגלה שזה מתוק. אז ככה זה החיים. כמו בצל, כל פעם אנחנו מקלפים שכבה ובוכים, אבל בסוף כשנטעם את זה, יהיה לזה טעם מתוק. זה מצחיק אותי. וזה ככה, אנחנו מתבקשים פה להיכנס פנימה ולעשות טיהור פנימי, ולהתחבר, ולקחת חלק עם הלב למען החיים. זה המטרה של אריה באיזשהו מקום. ואנחנו מדברים פה על הציר של אריה דלי. כלומר, זה לא רק האריה, והאהבה לעצמי, והמטרה האישית והזהות האישית, אלא איך היא מתחברת ותורמת לקבוצה, לשבט, לאנושות, לעולם. איך היא מקדמת את החברה, דלי. אז יש לנו את השביעי באוגוסט או השמיני באוגוסט, או איפה אנחנו בעולם, שיהיה לנו קודם כל את הליקוי הריח הזה ב-15 אריה, שדיברנו עליו כרגע. ב-12 לחודש מתחיל נסיגת מרקורי. מרקורי יסוג לערך שלושה שבועות בערך, והוא נוסג במזל השליטות שלו בתולה. זה יכולה להיות נסיגה משמעותית. אנחנו יכולים לצפות שאנחנו נרגיש אותה יותר מאשר את הנסיגות האחרות, כי מרקורי מאוד חזק במקום הזה, מאוד עוצמתי במקום הזה. אז מן הסתם, גם ההליכה שלו אחורה תהיה עוצמתית. ואנחנו יכולים באמת לחוות סוג של מלחמת גרסאות באופן מטאפורי ובאופן אמיתי, אישי וציבורי בחיים שלנו. שלא ברור לנו כל כך לאן אנחנו רוצים להתקדם. גם מרקורי בנסיגה, גם אורנוס בנסיגה. האינפורמציה לא ממש ברורה. לא ממש ברור לאן ללכת. לא ברור אם אני יכול להאמין לך, אדון טראמפ, או שאני יכול להאמין לכם ה-CNN, אבל אני לא יודע אם פה התערבות של רוסיה. לא בטוח שאני יכול להאמין לך, אדון ביבי, לא בטוח שאני יכול להאמין לך, אדון נוני מוזס, על המעורבות שלכם בפרשת הצוללות. כלומר, יש פה עניינים של אותנטיות שעולים על הפרק, והצורך החד מאוד שעולה מכל הסיפור פה, סיפור שמדבר הרבה על הנושאים התקשורתיים, ומדבר הרבה על הנושאים של לאן אנחנו מלוותים את החיים שלנו קדימה. מה שעולה פה מאוד מאוד חזק זה הצורך הזה, ההבנה הזאת שחייבים לתקן. שיש פה משהו מושחת. שיש פה משהו מכוער. משהו, איך אומרים את זה? גס. גס ההפך ממוקצה. ובאה הבתולה הזאת, בא מרקורי בבתולה ואומר, אנחנו צריכים לתקן. ואם אנחנו מדברים על הליקוי הזה, על המרס של ביבי, על המרס של המדינה ועל המרס של טראמפ, כולם, כל השלושה, יכולים לחוות שינוי בעוצמת הכוח שלהם. הם יכולים להתמודד גם עם איומים בזמן הזה. זה זמן מאוד משמעותי החודש הזה, והוא משמעותי בגלל שמי שעושה את העבודה ודואג בפנוחו שלו נקי, שאין פטריות שגדולות עם עובש בפינות של החדרים שהוא לא הסתכל עליהם, שהוא פחד להישיר אליהם את המבט, אלא עושה את הדברים עם אומץ,
ומתוך אהבה ושליחות ורצון לתת לחיים, לא לקבל, יכול בזמן הזה לחוות העצמה אדירה בכוח שלו. למה? כי העולם צריך כרגע מדריכי אור. העולם צריך כל אחד ואחד מכן שמסתכלים על הסרטון הזה עכשיו, שתצאו החוצה ותפיצו את האור ואת האהבה ואת ההוקרה ואת הכיף הזה, שאתם מבינים, שאתם מרגישים, לא בצורה מטיפנית, אבל לפזר, לפזר את הקסם הזה, לפזר את התובנות האלה, כי זה מה שהעולם צריך עכשיו. ומי שעושה את העבודה הזאת, כל אנשי ה-New Age, אנשי הרוחניות, אנשים שהם עוזרים ומטפלים, שהיו תמיד בשוליים, פתאום מקבלים כוח. פתאום מבינים שהמסר שלנו לא רק צודק, הוא חשוב. הוא חשוב לריפוי, לא רק שלנו כחברה אנושית, אלא של הכדור שאנחנו חיים עליו. ושהליכה לכיוון הזה של האור ושל החיים ושל הביחד, של האהבה ולא של הפחד, זה פשוט מאוד ההבדל בין חיים ומוות. כמובן שאם אתם שואלים אותי, מלחמה שלום, מבחינה אסטרולוגית, הליקוי הזה על המרס של המדינה הוא סיכוי למלחמה, הוא סיכוי להתלקחות, הוא סיכוי לפגיעה ולצורך בהתגוננות. ונראה שקצת זמן אחרי הליקוי, גם ביבי וגם המדינה וגם טראמפ, אף אחד מהם לא גומר מהר, אז כאילו, אם דאגתם. אבל זה בהחלט יכולה להיות טלטלה לשלושת המוזכרים. משהו יקרה, אני מאמין שמשהו יקרה, אני לא יודע איך זה יתבטא, אנחנו חכה ונראה, אבל בואו נראה, בואו נראה מה יקרה. אז זה מה שקורה ב-21 לאוגוסט. ב-22 לאוגוסט השמש תיכנס לבתולה, מזל טוב לכל הבתולות, חלק מהאנשים האהובים עליהם ביותר הם בתולות. בדיוק שיתפתי היום סרטון על שיחות בתוליות. הבתולה רואה לפרטים הקטנים, הבתולה מגיעה אחרי אריה, ובעצם אחרי שהאריה יצא עם המסר שלו החוץ, אמר, הנה, זה הדגל שלי ואני יוצא איתו לעולם. זה האני מאמין שלי. זה מה שאני רוצה ליצור, זה מה שאני רוצה לברום, בעצם היותי חי פה, בעצם היותי נושם כאן. זה מה שאני נותן, זה האור שלי. אז באה הבתולה ואומרת לאריה, או חביבי, אריה, תקשיב, אם אתה רוצה באמת שיאהבו את מה שיש לך להגיד, שיתנו לך את המקום על הבמה, זה צריך להיות טוב. לא טוב, זה צריך להיות פרפקט. בוא נסתכל על כל הפרטים הקטנים ונתחיל לשייף את העניין הזה שלך, את המוצר הזה שאתה. בוא נעבוד על זה. זאת הבתולה. וכשהשמש נכנס לבתולה, כולנו שמים לב לצורך לתקן ולהשתפר ולהתייעל ולהתערב, לא לתת לדברים להידרדר יותר. הציר הזה של בתולה ודגים הוא ציר ההתערבות, ההנדזון, אל מול הפסיביות והזרימה. ופה כשאנחנו מגיעים לשמש בבתולה, מבינים את הצורך לרפא, להתערב בעצם ההתערבות הזאת, בעצם הלקיחת שליטה הזאת, אישית, הלקיחת חלק. אני נותן שירות כי אני מרפא. אני לא מרפא רק את הקטן שלי. ברגע שאני מרפא, אני בעצם משפיע על כל השרשרת שמסביבי. כל השרשרת שמסביבי. ומהרגע הזה, החודש הזה נראה הרבה יותר טוב. כלומר, סוף החודש נראה מצוין. יש לנו את שבתאי שחוזר לפעולה רגילה ב-25 לאוגוסט, ב-21 מעלות קשת. ודברים התחילו להסתדר וללכת בקצב יותר נכון, גם בעניינים של עבודה, גם בעניינים של קריירה, זה היה זמן קשה. זה היה זמן שדברים לא היו קונסיסטנטיים, ועכשיו הם התחילו להיות יותר קונסיסטנטיים, תהליכים של התבגרות ושל גדילה, ושל התמודדות עם השיטה, התמודדות עם עם הסיסטם, התמודדות עם החיים והמציאות כפי שהיא. תהליכי גדילה יותר קונסיסטנטיים במובנים האלה. ואז יש לנו
את ונוס שנכנסת לאריה ב-25 לאוגוסט. ונוס באריה זה כיף. ונוס כוכב מערכות היחסים, האהבה, הסיפוק, הערך העצמי, הכסף והרכוש. בעצם נכנס לאריה. אז מה אנחנו צריכים להיזהר? אנחנו צריכים להיזהר לא להוציא כסף על שטויות, אנחנו צריכים להיזהר לא להיות נהנתנים מדי, כי ממש בא לנו לעשות כיף כשוונוס באריה, ואנחנו יכולים לעשות ממש כיף כשוונוס באריה. זמן מאוד שמח, אוקיי? והיא תצא מהסרטן המלודרמטי הזה אל מקום שהוא הרבה יותר קל. והאוכל והשתייה והחברה האנושית והמערכות היחסים והערבים של הארוחות ערב והיציאות עם אנשים והחברים שאנחנו פוגשים באירוע והאירועים המשפחים, כל המקומות האלה יכולים להיות ממש ממש חזקים וממש כיפים ולהביא המון אור והמון שמחה לחיים שלנו והמון יצירתיות, נותן תחושה של המון המון כוח יצירתי פה. אז זה ונוס באריה שתהיה שם בחודש הקרוב, פחות או יותר. ויומיים אחרי זה, ב-27, יש לנו את יופיטר במשושה לשבתאי. עוד פעם, הקלה באיך שדברים מתפתחים, באיך שדברים רצים קדימה, חוזרים למסילות יותר ישרות במובנים של התרחבות ושל עבודה. וזה מצוין. גם מערכות יחסים יכולות להפוך להיות יותר סטביליות, כבר יותר רציבות. אנחנו עברנו זמן של... במעבר בין יולי לאוגוסט עברנו זמן מאוד לא נעים במערכות יחסים עם המרובה הזה בין חירון לוונוס. אבל אנחנו רואים שכבר בסוף אוגוסט זה זמן הרבה יותר רציב, הרבה יותר טוב. אז תראו, אני לא הולך לדבר על הכל, אני רוצה לעשות את הוידאו הזה יותר מדי ארוך, על כל הימים ש... הירח בהם בפלוטו, הירח בהם צמוד לסטורן. בשביל זה תסתכלו על הוידאו עם השבועים שלי, וככה קיבלתם סקירה חודשית. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם, וכמובן לשיעורים פרטיים, לקורסים ולייעוצים אישיים. אני מאוד אשמח שתיצרו איתי קשר. כאן בועז פיילר, שיהיה לנו חודש מוצלח מאוד. להתראות.